מישהי באה בשביל לעשות הוראות קבע בדחיפות, והיא אמרה שהיא עושה את זה לעילוי נשמת הסבא שלה שנפטר. שאלו אותה, מה קרה שאת באת לעשות לסבא שנפטר? אז היא אומרת, הוא בא בחלום. והוא אמר לה לעשות תוכנית חי כפליים בארגון שופר. אז היא שאלה, למה אתה מבקש שאני אעשה? אז הוא אמר לה, למה לסבתא עשית תוכנית ולי לא עשית תוכנית? היא באה ועשתה תוכנית בשביל הסבא שבא בחלום מעולם האמת, שהוא רוצה שיהיה לו זכות בתוכנית חי כפליים. אתם יודעים למה זה? אתם יודעים למה זה? אני אגיד לכם למה זה. בשמיים יודעים מה התוכנית הזאת עושה, ואני אסביר לכם. אם היו שואלים אדם נפטר בעולם האמת, תגיד במילה אחת מה אתה רוצה? מכל אלה שנמצאים למטה המשפחה שלו, מה אתה רוצה במילה אחת? הוא היה אומר זכויות. זכויות. איפה אפשר לייצר זכויות הכי הרבה בעולם היום? בארגון שופר. מה עושה ארגון שופר? מחזיר אלפי אלפים ורבבות של יהודים בתשובה בכל העולם כולו. כשאנחנו יושבים פה, לפחות 500,000 אנשים צופים בקלטות, שומעים, רואים. עכשיו, הערב הזה בשידור ישיר, לפחות 3,000 איש מסתכלים עלינו דרך המצלמות האלה. זה משודר באינטרנט, לייב. מחר תוכלו לראות זה שידור חוזר. ככה זה עובר כל הזמן. כל יהודי שחוזר בתשובה, זה עולם הבא בטוח. אז מי שמחזיר יהודי בתשובה בזכות התרומה שלו, הוא מסודר לעולם הבא. רק בעולם הזה אין מספיק שכל. כשמגיעים לשם, מבינים מה אפשר לעשות בכמה דולרים. שלום כבוד הרב. כן. יש לי עצר חזק, ואני רוצה מאוד לחזור בתשובה. ואני כל הזמן מתחזק ונופל. פשוט אני לא יודע איך לעלות גבוה כמו שאני רוצה, כמו הסבא שלי, תכונו לברכה שרצה. יש לי דרך פשוטה וקצרה. היא מורכבת משלוש פעולות. אחד, זה להוריד את שיבולת השועל שיש לך פה. שתיים, זה את הקוקו. שלוש, זה לשים ציצית, לקבל ברכה של מאות יהודים. ותאמן לי שיצר הרע שלך מת. בוא מותק, בוא תעשה לי טובה, נו, אני לא יכול להחזיק מעמד, בוא. בוא, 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 בוא. שלא ילום מיירתנו, נו נו נו, מיירתנו, ריבונו שלא ילום מיירתנו.